שלום, שמי יונית אולברג, גננת, מנהלת ומדריכה חינוכית, סטודנטית לתואר שני להדרכה במכללת גורדון. במהלך הסיור שערכנו במרחב הטכנולוגי, נחשפנו למגוון מרחבי למידה חדשניים ומעוררי השראה. בחרתי לשתף בשני מרחבים שפגשו אותי בדיוק במקום שבו אני פועלת, בנקודת החיבור שבין הילד, המשחק והחוויה החינוכית. הם מעוררו בי השראה לא רק כרעיון פדגוגי, אלא גם כמחנכת שפוגשת מדי יום את הילד בעולמו, עם רגשות, שאלות וסתקנות אינסופית. אחד הכלים שתפסו את תשומת ליבי הוא החיפושית, רובוט קטן ללמידת תכנות באמצעות לחצנים פשוטים. דרך התנסות זו הילדים מפתחים לא רק מיומנות טכנולוגית, אלא גם חשיבה מסודרת, פתרון בעיות, שיתוף פעולה והתמודדות עם אתגרים. זו דוגמה מובהקת ללמידה חווייתית משמעותית שמובילה לצמיחה. הכלי הזה מיד העלה בי הקשר לעבודה שלי בגן עם רובוט אקיבו. שם הילדים מתכנתים בעזרת קוביות פקודה ויוצרים רצפים לוגיים תוך כדי משחק. מרחב נוסף שהותיר בי רושם היה דינמי קלאס, סביבה תלת-ממדית אינטראקטיבית המעודדת שיח רגשי ודינמיקה קבוצתית. הכלי מאפשר הזדמנות לפתוח את היום בשיח רגשי שמאפשר לכל ילד להביע את עצמו, לשתף, לבחור רגש ולהתחבר לסביבה החברתית. גם בהדרכת גננות ניתן לעשות את ההיקש הזה ולבסס את הכלי כדיון והעמקה לפתרון דילמות חינוכיות. זו לא רק הדגמה טכנולוגית, זו מתודולוגיה שמקדמת הקשבה, קבלת שונות ובנייה של צוות חינוכי שלומד. כמדריכת צוותי חינוך, הסיור הזה הזכיר לי שהטכנולוגיה אינה מטרה, היא אמצעי ליצירת סביבות למידה רגישות, דינמיות ומקבלות. תפקידי אינו רק ללמד איך להשתמש בכלים, אלא לעודד שיח ופתרון בעיות, לקדם למידה חווייתית, יצירתית ורגשית. לשלב בין הישן והחדש, בין הדיגיטלי והאנושי. אני יוצאת מהמפגש הזה עם השראה ועם תחושת אחריות עמוקה, להמשיך לחבר בין טכנולוגיה לחינוך עם נשמה, בין כלים חדשניים לעקרונות חינוכיים. זה העתיד שאני מאמינה בו וזה הכיוון שאני מבקשת להוביל כמחנכת, מדריכה או כאשת חינוך שפועלת מתוך שליחות.